ערב טוב, אחיי ואחיותיי היקרים. אני חושב שאתם כבר יודעים שאני אוהב אתכם. ולקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. והייתי רוצה להעביר קצת מההנהגות המיוחדות שהוא מתנהג איתנו. כאשר הקדוש ברוך הוא נתן לאברהם אבינו ניסיונות, זה היה לי תמיד שאלה לבן אדם הכי קרוב אליך, שהודיע את מציאותך בעולם, כשיש מולו מלך על כל האנושות בשם נמרוד, שיודע את קונו ומתכוון למרוד בו, ויש אחד שמעביר שהוא לא צודק, כמה אתה כביכול צריך להתייחס אליו אחרת. למה אתה נותן לו ניסיונות? למה? למה אתה מעמיד אותו בכאלה מבחנים קשים? הסוד של הניסיונות אני אגלה לכם. כשבעל ואישה חיים נפלא, אין תמיד מילים טובות, התנהגות עצומה, אף פעם זה לא מוכיח שאכן הם אוהבים. אהבה מתעמתת אך ורק בעת צרה, אך לצרה ייוולד. רק כאשר יש עת צרה ויש מצב שיכול להיות חוסר אמון מוחלט ויכול להיות מצבים הכי קשים, ואם אז שומרים אמונים אחד לשני ולא מתפתים לחשוב ולחשוד ולחשוב אחרת, אז יש הוכחות לאהבה אמיתית. אני רגיל לומר שזוג שחיו נפלא כמה חודשים, בפעם הראשונה שהבעל בא הביתה עם פרצוף חמוץ, מה התגובה? אני אתן לכם שתי תסריטים. תסריט מספר אחד, פותחת את הדלת, רואה אותו ככה. תכף, אחרי שלושה חודשים נפלאים, תכף, קוראים לזה, עולים לה, ותכף אומרת, מה? צעקות הולך לתת לי זה? מי הוא בכלל? מי אבא שלו? תכף יוצא לגיליון אישום של 80 סעיפים. בום! הוא עולה לטרח, ובום, טרח, בום, טרח, קורה או לא קורה? זה בשטח. רגע, לאן הלכו שלושה חודשי אהבה? התברר שאף פעם לא הייתה אהבה. הייתה, אהבתי מה שקיבלתי ממך. אני אהבתי מה שקיבלתי ממך, לא אהבנו אחד את השני. הוא שואל אותה, מתי התכוננת לג'ודו לקראטה כזה? מתי הכנת כזה כתב הגנה של 80 סעיפים? היא שאלת אותו ברצינות, תגיד, לא היה לך 80 תשובות בכספת? מתי אתה התכוננת? שניהם מגיעים למסקנה שאף פעם לא הייתה פה אהבה, היה פה רק אינטרסים. אני קורא לאהבה הבנה. מה הייתה פה הבעיה? הוא הבין שאחרי שלושה חודשים שהוא היה כל כך נחמד, אם הוא פעם בא הביתה עם פרצוף חמוץ, היא לא יכולה לשאול אותו, חמודי, מה קרה לך? היא מבינה, ואם קרה לך משהו, בדיוק עליי תוריד את זה, אין לך כתובת אחרת, אין לך סבתא להוריד עליה, רק עליי. זאת אומרת שהוא הבין את עצמו והיא הבינה את עצמה. אם הם היו מבינים אחד את השני, לא הייתה פה שום בעיה. ניתן לכם תסריט מספר 2. כשבעל נכנס ככה ואישה באמת אוהבת אותו, והיא רואה שהוא באמת כאוב, אז במקום לרדת עליו, במקום לראות את עצמה, היא רואה אותו והיא חושבת למה הוא באמת כאוב. כשאישה שואלת אותי מה לעשות אם בעל נכנס ככה הביתה, אני אומר לה, רוצי למטבח, תביאי כוס מים, כוס קפה, ועם חיוך מאוזן לאוזן תגידי, עטרת ראשי, מחמד עיניי, תגיד לי מי עשה לך, אני אטפל בו, אל תדאג. את עשית לי את, אז אני אטפל בעצמי, רק שלא תהיה כאוב חמוד. אתה יודע כמה כואב לי כשאתה כאוב. זה אוכל לי את הלב, את הנשמה. רק תגיד לי מה אתה רוצה בשבילך, הכל. אין לי שום דבר בשבילך, הכל. 15 טקלים שנגמרים בתסריט מספר 1, כל טקל כזה יוצר חלל עד שנהיה חלל ענק.
15 טקלים שנגמרים בתסריט מספר 2, לפעמים הבעל מבין את האישה, לפעמים האישה מבינה את הבעל. במקום לכעוס, מרגיעים אחד את השני, נותנים לו קרדיט. זה מה שיוצר את הקשר. 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו. 10 ניסיונות. כל ניסיון יותר כבד מהשני. רק אחר כך אברהם אבינו ראה שמשהו היה צריך לחשוד את הקדוש ברוך הוא ביצחק יקרא לך זרע. ואיך הוא אומר לו לשחוט אותו? ששם, מהקידה, משם היה המשך של הזרע. לא אכנס לזה כרגע, אני כבר אמרתי את זה בהרצאות קודמות. אבל הניסיונות האלה מחברים בעבור אבותינו שבטחו בך. זה יוצר את האמון העצום, 15 טקלים שנגמרים בצורה כזו, זה יוצר משני אנשים, אחד, אמון מלא. הוא לא מתכוון להפריע לי, לא כועס עליי, הוא לא רואה את עצמו, הוא רואה אותי. וגם אם הוא כועס, אז יש לו משהו, אני צריכה להרגיע אותו, אני צריך להרגיע אותה. נמצא שהניסיונות הללו בונים, ובזכות הניסיונות הללו אנחנו חיים. אלוקינו, זה מידת הדין. תקיף, בעל היכולת ובעל הכוחות כולם. ואלוקי אבותינו, לא אומרים ב-18 אלוקי אברהם, אלוקי אברהם, יצחק ויעקב, אלא אלוקי אברהם, ניסיונות של אברהם, אלוקי יצחק, ניסיונות של יצחק, ואלוקי יעקב, כמה ניסיונות היו ליעקב, ועל זה מגיע זוכר חסדי אבות. עד סוף כל הדורות הקדוש ברוך הוא זוכר את הנאמנות שלהם, וחסדי לא אפיר מאמו. יש להם כאלה הורים, אני חייב להם. גם אם הילדים שלהם לא ילכו בדיוק בדרך השם וזהו, אבל אני חייב להורים, ואנחנו בונים על חסדי אבות וזוכר חסדי אבות. כשהקדוש ברוך הוא קרא לנו לבוא למדבר, הוא לא גילה לנו מה יהיה במדבר. בואו למדבר, ואנחנו הולכים אחריו בעיניים סגורות למדבר, 3 מיליון נפשות, לא שואלים איפה יהיה במדבר מים, איפה יהיה לחם, איפה ניקח מטרנה, לא שואלים שאלות, הולכים אחרי הקדוש ברוך הוא במדבר בעיניים סגורות. מה היה אכן במדבר? במדבר היה מלון 10 כוכבים, היה קטן על המדבר. ענני הכבוד, זה היה משהו אדיר, האור החיים הקדוש קצת מגדיר אותם. זה היה 7 עננים, 4 מ4 צדדים, 1 מלמטה, 1 מלמעלה, אנחנו ישבנו על ענן כמו באווירון, לכן קוראים לנו נשואים, הקדוש ברוך הוא נשא אותנו על כנפי נשרים. דרך אגב, כתוב ברמח"ל שהוא עשה את זה בכדי שלא נהיה מחוברים עם האפר. סד נדאר אחד הוא האפר של מצרים, שהוא מחובר עם כל העולם המקולקל הזה. עם צעיר הרים אותנו, הכניס אותנו באינקובטור ל-40 שנה. אבל מה הוא נתן לנו שם? 3 פרסאות על 3 פרסאות היה מחנה ישראל. הם הלכו עם דגלים בדיוק כמו שהם ראו בשמיים את המלאכים עם בורא עולם. הם התקנו במעמד הר סיני, הם ראו מה קורה בשמיים, הם גם רצו כך, ואת זה מה שהוא נתן להם. נתן להם ללכת עם אהרון הקודש באמצע ועם כל המחנות מסביב וזה, אבל אוי מה שהיה להם שם במדבר בתוך הענני כבוד. אני דיברתי על 6, 4 מ4 צדדים, 1 מלמטה, 1 מלמעלה, והיה עוד אחד שאישר את הדרכים. שאלתי את עצמי, ריבונו של עולם, בשביל מה אתה צריך ליישר את הדרכים? בין כל וכל הם נוסעים באווירון, אבל בשביל מה הם צריכים ליישר דרכים, הרים, גבעות, שיהיה חלק, בשביל מה? אני אגלה לכם את הסוד. האור החיים הקדוש אומר בפרשת זכור, ויזנב בך את כל הנחשלים אחריך ואתה עייף ויגע, אומר האור החיים הקדוש, שאלה שלא התנהגו בסדר, העננים פלטו אותם, והם מסכנים היו צריכים ללכת ברגל. אלה שהיו בענן, הם לא הלכו, הם שמלתך לא בלטה מעליך ורגלך לא בצק הזה 40 שנה.
הם נסו באווירון, אבל אלה מסכנים שענן פלט אותם, הלכו ברגל. לכן אמר, ואתה עייף ויגע, משום שאתה לא ירא אלוקים. גם להם הקדוש ברוך הוא נותן צ'אנס, גם להם הוא דואג. שכל אלה שנשרו מענני הכבוד שיוכלו לחזור חזרה, בשבילהם הוא יישר את הדרכים. שהם לא יפלו למאמורות, לגבעים, לעמקים ולגבעות, שיהיה להם חלק. שכשהם ירצו לחזור, הקדוש ברוך הוא יקבל אותם. הם יכולים לחזור חזרה לענני הכבוד. אבל מה שהיה שם, בעירה של מרים, מים, מעדן זה אפס ליד בעירה של מרים. מן, כל טעם שרצית הרגשת, רצית גלידה, רצית שוקולד, רצית סטייק, רצית דגים, סוג כזה, כל מה שרצית הרגשת במן. זה הלחם שמיים. עמוד אש להעיר להם, עמוד ענן. ולהיות ליד כאלה רבנים כמו משה ואהרון ומרים. 40 שנה ללכת איתם, אתם יודעים מה זה? אז אם הקדוש ברוך הוא עמד לתת להם כל טוב, למה שהוא לא יגלה להם שיהיה לחם ומים? שהוא יגיד להם, חבר'ה, בואו איתי למדבר, אל תדאגו, אני דואג לכם לאוכל. למה הוא לא אמר להם? אני אגלה לכם את הסוד. הוא ידע שהם ילכו אחריו בעיניים סגורות. אז אם הוא יגלה להם, הוא לקח להם את האופציה להוכיח כמה שהם נאמנים לו. איך קלה שמאוהבת בחתן מוכנה ללכת אחריו למדבר, בלי שאלות, לאן שאתה הולך אני אחריך. המצב הזה שעם ישראל היה דבוק בבורא עולם, זה מצב שהוא לא מצב חד פעמי, זה נשאר לדורות. זה זכויות לנכדים ולנינים עד סוף כל הדורות, ועל זה נאמר בפסוק. כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך. זה חסד נעורים. אהבת כלולותייך, זו אהבת כלולות. לכתך אחריי, במדבר, בארץ לא זרועה. עדיין אנחנו חיים מהחסד הזה. אם הקדוש ברוך הוא היה מגלה לנו שיהיה לחם ומים, אז הפסדנו את האופציה להוכיח כמה אנחנו נאמנים. לכן היה אסור לו לגלות לנו. לכן הוא מנע, בכדי שיהיה לנו את הזכרתי לחסד נעורייך. מה הקשר של זה עם סוכות? ביציאת מצרים הקדוש ברוך הוא את התהליך עד יציאת מצרים, כל העשר מכות, הוא הוכיח שהוא בעל הבית בכל העולם. הוא הוכיח שהוא שולט בעולם, הוא הוכיח שאת מי שהוא רוצה הוא מעניש, את מי שהוא רוצה הוא שומר. באותו זמן שיש כאלה מכות איומות ונוראות ביהודי, זה לא פוגע. בעם ישראל זה לא פוגע. הוא עשה את האפליה ונפלינו, הוא עשה את לראות מה בין יהודי לגוי, זה היה... כל המצוות כמעט אצלנו זה זכר ליציאת מצרים. אנחנו לא צריכים הרבה כשאנחנו שואלים איך נתגבר על החיזבאללה, איך אנחנו נתגבר על הטליבן, איך נתגבר על גוג ומגוג, איך? זכר ליציאת מצרים, אנוכי השם אלוקיך מעלך מארץ מצרים. וזו התשובה שהקדוש ברוך הוא עונה כשעובדי הבעל פונים אל הקדוש ברוך הוא בצרה, אז הוא שולח להם את גדעון שילחם במדיין. מה הוא אומר להם? אתה לא זוכר? העליתי אותך מארץ מצרים, יש לי בעיה. גם אם אתה חוטא, גם אם אתה לא בסדר, אבל אם אתה פונה אליי אני אעזור לך. הוא עזר לנו, אבל תמיד הוא מביא את הנושא של יציאת מצרים, משום ששם הוא הוכיח. גם הענני כבוד הם זכר ליציאת מצרים. יש לנו יום שביום הזה אנחנו מביאים את כל הדברים שמסמלים את הנושא של יציאת מצרים. זה ליל פסח, מצות, לחם עוני, מרור, ארבע כוסות של גאולה. כל מה ששייך למצרים שייך ליום הזה, שזה היה התאריך שזה קרה.
מה פתאום את הענני כבוד? הקדוש ברוך הוא העביר לנו לחודש תשרי. זה גם היה אמור להיות בחודש ניסן. אז כבר חז"ל שואלים, והם עונים תשובה שבתחילת הקיץ כולם יוצאים לסוכות, אז זה לא ייראה שעושים את זה בגלל המצווה. חודש תשרי שכולם חוזרים, אנחנו יוצאים לסוכות, רואים שעושים את זה לשם המצווה. אבל אני אמרתי עוד דבר שלכאורה זה ברור שבעזרת השם אני צודק. הנושא הזה של ענני כבוד, יש שם דבר שבן אדם ידע. עם כל הניסיונות שיש לו, כשהוא הולך עם הקדוש ברוך הוא, הוא לא מפסיד. קרבת אלוקים לי טוב, השם ממך לא חסרת דבר. רק תלך עם הקדוש ברוך הוא, לא תפסיד. אבל גם על זה צריך לעשות איזה זכר. אז הקדוש ברוך הוא עשה לנו יום מיוחד, זכר למצב. שמתי שאתה הולך עם הקדוש ברוך הוא, אתה לא מפסיד. כדאי לך ללכת איתו. משום שהוא הכי חזק, הכי גיבור, הכי חכם והכי אוהב אותך, משתלם לך ללכת איתו. בעיניים סגורות, תלך אחריו. הוא הרבה פעמים מעמיד בניסיונות. מביא לך מצב חנוק, אבל כשאתה מאמין בו, פתאום אתה רואה שהכל נפתח, שהכל נראה אחרת, שהכל... תזכור, השם ממך לא חסרת דבר, על זה הוא נתן לך יום מיוחד, חג מיוחד, לא יום, חג מיוחד, שבעה ימים. וכך אנחנו אומרים בפסוק, למען ידעו דורותיכם. לא רק אתם, כל הדורות ידעו, שכשאני אומר מדבר, מה אני נותן? ענני כבוד. למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל בהוציא אותם מארץ מצרים. אמרתי מדבר, מה נתתי להם? מלון עשרה כוכבים קטן עליו. אתם יודעים מה זה? שמלתך לא בלתה מעליך זה 40 שנה? רגלך לא בצייקה? לא צריך פדיקור, אתם יודעים מה זה לא בלתה? כשמכניסים חליפה לחיית. מוציאים אותה מהחיית חדש. בפעם הראשונה שמכניסים למכבסה זה כבר לא מהחיית. אבל אם כתוב שמלתך לא בלטה, אז אפילו לא היה את הבילוי הכי קטן. תמיד החליפות שלך היו ישר מהחיית כאילו. איזה דברים הקדוש ברוך הוא נתן לנו. רק החלטת ללכת איתו, לא לזוז ממנו. ללכת עם הרבנים שהוא נתן לך, עם משה ואהרון ומרים, וללכת אחריהם. לעשות. המרגלים רצו להיות חכמים לבד, שילמו את המחיר. תלך איתו, אתה לא תפסיד. על זה צריך חג מיוחד. חג מיוחד. למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל. כל הדורות זה היה כך. עת צרה היא ליעקב וממנה יבשע. אני לא מדבר על זה שהם ראו שהארון נושא את נוסף. כשהם עברו את הירדן, הוא אמר להם תחזיקו בארון, והם עברו את הירדן בריחוף מלמעלה. אתה חושב שאתה מרים את ארון הקודש? ארון הקודש מרים אותך. כך היה בשושן. עם מרדכי, לא יכרע ולא ישתחווה, כולם חשבו, אוי ואבוי, והמלכות דורשת וצריך ליהנות מסעודתו של אחשוורוש, היה אחד שאמר, לא, אני יודע בדיוק מה הכוונה שלהם. הם עושים את עצמם תמימים, הכוונה שלהם, לערב אותנו עם כל הגויים, הנה יש עם אחד, מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותיך, ודתיהם שונות מכל עם, ודתי המלך אינם עושים, לכן אין שווה להניחם, הם לא הפכו אנחנו, חייבים לחלן אותם, חייבים לעשות, חייבים נעשה להם נשפים 180 יום, נמתח את הציבור, נעשה לזה פרסומת, עד שנוכל למשוך אותם לנשפים שלנו, ואנחנו נעשה שהם יהיו כמונו. ואז הם הוציאו צו מלכות ועשו שבעה ימים לגברים לבד, שבעה ימים לנשים לבד. עם כל ההכשרים הכי טובים. הפיצה מיה בהכשר הבדץ. הכל.
העיקר, תאכלו איתנו, תהיו איתנו, תהפכו לעם אחד איתנו. היה אחד שהבין. ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. מרדכי ידע לאן שזה יביא. שזה יביא ללכת בחוקותיהם ולעשות את הפריצות שלהם ולהיות אנשים כמוהם. נגמר, עם ישראל נגמר. הוא עמד חזק. וזה היה נראה שהולכים להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד. אבל העמידה האיתנה של מרדכי עשתה מהפכה. פתאום הוא נהיה משנה למלך. פתאום כל המשחק התהפך ורבים מעמי הארץ מתייעדים כי נפל פחד מרדכי עליהם. אני פירשתי פעם, ממה שמרדכי פחד גם הם פחדו. הם ראו המשך של ציבור שהולך בדרך הזו, לאן הם יגיעו? לסמים, לשטויות, לבגידות, לשנאת חינם, לכל מה שזהו. חייבים להציל. אז כשהם הבינו ממה מרדכי פחד, למה מרדכי לא פחד מהמלוכה ומהחוקים שלה, ולא יכרע ולא ישתחווה, הוא היה יחיד מהסנהדרין שהוא פחד. רבים מעמי הארץ התגיירו כשהם קלטו את הגישה של מרדכי, ממה הוא ברח. הוא לא רצה דור. של כאלו שמסוגלים השם ירחם. זה הייתה הבריחה של מרדכי. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא לא מפסיד. צוחק, מי שצוחק אחרון. בן אדם צריך ללכת עם הווינרים, לא עם הלוזרים. אם הוא יודע שאם הוא הולך עם הקדוש ברוך הוא, ברור שהוא יהיה וינר. המציאות בשטח הראתה לנו. הייתה שואה נוראה ואיומה, כמו שכתוב, בשבט פשעם, אבל אני לא אחסל אותה. רצו לחסל אותן, יודן ריים. אף אחד לא יצליח לחסל אותן. אבל את כל הזנבות, את כל הנכשלים, רחמנה ליצלן, שזרקו את הקדוש ברוך הוא בשואה, איפה הם היום? בעזאזל. הנכדים שלהם כבר מזמן נוצרים. גמרו קריירה, אין להם שום קשר לעם ישראל. ועם ישראל חי וקיים. את מי רצו למחוק? את ה-old fashioned people? את מי רצו למחוק? את אלה שקוראים להם שחורים. לכו לראות איך הם צומחים. על אף כל התוכניות לחלן את עם ישראל בארץ ישראל, הלך למישהו? למי יש חיים יותר טובים בעולם? לאלה שחיים עם השקר, או אלה שמנסים לחיות עם האמת? לא אומר שאין בציבור שומרי המצוות כאלה שהם לא שלמים. אין שלמים. אין שלמים. אבל ברור שלאין ארוך המצב שלהם יותר טוב. הן בשלום בית, הן בהכל. יש גירושין גם בציבור החרדי. יש הכל, לא חסר כלום. משום שזה הסטייל, זה הרחוב. זה לא שמים. זה הממתת שערי תומה שאנחנו נמצאים בהם. אבל מי שמחזיק את עצמו בקרנות המזבח, מי שהולך בעיניים סגורות אחרי הקדוש ברוך הוא, לא יפסיד. קרבת אלוקים לי טוב, השם ממך לא חסרת דבר. על זה היו חייבים לעשות חג מיוחד, למען ידעו דורותיכם. שכשאני אומר מדבר, מה אני עושה במציאות? כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, בוציא אותם ארץ מצרים, תלמדו אף פעם לא להיבהל. כשאתם רואים את המצבים הכי קשים, כשאתם רואים שהכל נגמר, עוד מעט לא יישאר כלום, חס ושלום. לא להישבר, להיות חזקים, לדעת שהקדוש ברוך הוא הבטיח לנו, כי לא תשכח מפי זרעו. זו נבואה אלוקית. החזון איש אומר, ביטחון זה לא כמו שהציבור חושב, יהיה טוב, אל תדאג, יהיה טוב, יהיה טוב, יהיה טוב, אל תדאג.
תדאגי, אתה אומר, אתה דואג, איפה הביטחון שלך? אומר, זה לא נכון. אתה לא יודע מה טוב, מה לא טוב. אתה יודע מה טוב? יכול להיות שזה טוב. המצב השני בדיוק לא טוב. אחד מרוויח בפייס 10 מיליון. אני הכרתי סיפור כזה. האחים שלו שחטו אותו כל אחד דירה, וזה הורידו לו כמעט 5 מיליון. אבל הם חששו שאשתו תשחוט את השאר, אז הם סכסכו ביניהם עם 5 ילדים. והם יצרו לגירושים. ואז היא הגישה נגדו תביעות והוציאה עוד 4.5 מיליון. ממה הוא נשאר מסכן? בלי כסף, בלי אישה, בלי הילדים. אז כשהוא הרוויח את ה-10 מיליון, הוא חשב, שחיינו וקיבלנו והגיענו. בסוף הוא ראה איזה ברוך דיין האמת הוא צריך לעשות. אנחנו אף פעם לא יודעים מה טוב, מה לא טוב, רק הקדוש ברוך הוא יודע. אומר החזון איש, אבל ההבטחה האלוקית, שהקדוש ברוך הוא מבטיח, על זה אתה יכול לבנות בשקט, בלי שום בעיות. ואם הקדוש ברוך הוא יבטיח לנו, כי לא תשכח מפי זרעו, זו מציאות. זו מציאות בשטח. אז גם כשאתה רואה שמובילים יהודים לתאי גזים, גם כשאתה רואה את השלטון של הגרמנים עם מחשימם ושמו אותנו על דרגשים ונתנו לנו אפילו לא לחם צר ומים לחץ, אתה רואה כמה שעושי רשעה מצליחים, ואתה רואה כמה שאלה שעושים את רצונו של מקום נמצאים באדמה, לא להישבר, להאמין שהקדוש ברוך הוא עושה את זה לטובתך, הוא אבא טוב. היום, אחרי 60 שנה, תראה את התוצאות. תראה בלי עין הרע, איך הציבור הזה גדל בכל העולם, לא רק בארץ, בכל העולם. כשאני התחתנתי ב-56, למדתי בישיבת מיר, היו שם 80 בחורים ומבריחים ביחד. היום יש 4,500, והם ממוקמים בשכונת בית ישראל, אתה אפילו לא רואה אותם, אם זה היה איזה אוניברסיטה, היה קמפוס ענק, אני לא יודע עם כמה עשרות דונמים. ושם הכל ממוקם בבית ישראל, לכל בניין, משגיח וזה וזה, 4,500 תלמידים, ומי מרים את העול הזה? לא המדינה. ראש ישיבה שיש לו פרקינסון, שכשהוא נוסע לארצות הברית לאסוף כסף, אז צריכים לרדת אליו למכונית להביא לו. לייקווד. בשנת 62, כשברון קוטלר נפטר, היה 100 אברכים ובחורים, היום 4,000 בחורים, 3,000 אברכים, לומדים תורה, אברכי כולל. לא המדינה מתחזקת אותם. לא, לא, לא. והם חיים וקיימים, משום שהקדוש ברוך הוא הבטיח, נצח ישראל לא ישקר ולא יחזב כל. הוא הבטיח כי לא תשכח מפי זרעו, התורה תישאר לעד ולנצח נצחים. מי שיחזיק את עצמו חזק עם התורה ישרד, משום שהוא דבוק לאילן החיים. מי שיזרוק אותה רחמנות עליו, זהו חג הסוכות. שידעו שכשאתה הולך עם הקדוש ברוך הוא, השם עמך, לא חסרת דבר. חג שמח וכל טוב.